והפעם הבא בקרטון, רמקולים של קמינו אודיו בעיצוב של מרוול. אלה רמקולים של בלוטוף, מתחברים סטנדרטית, יש להם גם חיבור רגיל, אם אתם רוצים לחבר קאבל, והם בעיצובים שונים. אז, ואנחנו נפתח את כולם, אל תדאגו. בואו נתחיל עם ה-Infinity Gauntlet, זה הכפפה המשוכללת הזאת של פאנוס, אם אתם זוכרים, Avengers Endgame זה האחרון שיצא טוב, זה, אני מניח שזה גם יהיה שם, ו... Infinity War, זה האחרון שיצא, ממש עוד מעט, יצא הסרט האחרון, אני חושב שיהיה מגניב. אז זאת הכפפה, שזה בעצם רמקול, אז הרמקול נמצא פה למטה, אני רואה פה חיבור AUX, 3.5, קאבל מיקרו USB. System ready. מגיע עם קאבל מיקרו USB, מיד נאזין, בואו נפתח רגע את השאר, נראה איכם, כי את זה כבר הגדרתי מראש. זאת הקסדה של איירון מן, רגע, מאיזה גרסה? שום? XLVI. זה הראש הקטנצ'יק הזה. פה, בכפפה, אני רואה שיש לה תאורה, פה לא, אחר כך אולי נחבא את האור ונראה בדיוק מה. זה ספיידרמן, ספיידרמן האחרון עם אנדרו גרפילד? לא. ההוא שפולט סודות, אנדרו גרפילד היה קודם. אני גם מאוד אהבתי אותו, היה ממש נחמד. ספיידרמן! אתה רואה אם זה אותו איש כאילו מקריין את כולם. ציפיתי שיהיה בפנים כאילו את הסאונד של הדמויות עצמם, או לא יודע, חיקוי של הדמויות. וזה צ'דוויק, בלאק פנתר. כל הרמקולים האלה הם של קמינו אודיו, וחטי עוד עכשיו מייבאים אותם. אז בוא נאזין ונראה האם זה שווה את 400 שקל שהם רוצים. יש שליטה גם על המוזיקה מהכפתורים עצמם. טוב, אני כבר יכול להגיד לכם שהסאונד די בינוני. הוא נשמע מאוד מאוד פלסטיקי, מאוד קופסתי כזה, אין לו טווח, אין לו יותר מדי בסים. הוא בסדר כזה, לא יותר מזה. הם כן מאפשרים לחבר שניים ביחד. בואו נחבר אותו ואותו ביחד. אז צריך ללחוץ בשניהם. Signal has been lost. System ready. Device is connected. Signal has been lost. זה כאילו כתוב בהוראות, אבל בואו, זה... מה זה אומר? מה צריך לראות מה זה אומר? Device is connected. עובד. טוב, זה באמת עובד בסטריאו, זה עדיין לא טוב. הסאונד, איך נאמר? לא משהו. בואו נחבש שנייה את האור. אתם רואים הכפפה, העיניים של ספיידרמן. פה יש אור? System ready. נראה כאילו העיניים שלו מוארות. פה לך יש תאורה? נכון? וואלה, לא רואה פה תאורה. טוב. בוא נחזור. System ready. אז הרמקולים האלה זמינים עכשיו, הם עולים 400 שקל, שזה לא מעט לשלם עבור משהו כזה. אני אישית יותר מתלהב מכאלה דברים לשים, אתם יודעים, מאחוריי כזה, מאשר ממש לשים, כאילו, להזין למוזיקה דרכם. הם מאוד מאוד יפים, והעיצוב, תשמעו, מדויק. זה אחד לאחד. אוי, תראו, אחד יגיעם, איזה פגם קטן. כדאי לפתוח אותם בחנות לפני שאתם קונים, אני רואה. כי זה חדש לגמרי. מאוד מרשים, מגניב, יקר, ובהחלט לא תואם בחינת כסף. לאיכות הסאונד. אם אתם רוצים לראות עוד סקירה על זה, אנחנו נעשה על אחד מהם, כי זה תכלס אותו רמקול, היא תהיה סקירה כתובה. לעוד סקירות חדשות והשוואות מהארץ שלנו, תעשו סאבסקרייב כאן למטה.